בסייעתא דשמיא, אנחנו עומדים כמה ימים לפני פרשת זכור, נראה כמה דינים ונקודות מה שנגע לקיום המצווה. אנחנו יודעים שחודש אדור יש ארבע פרשיות, המשנה ברורה בתוף ריש פה מתחיל, אז יש ארבע פרשיות בחודש אדור, פרשת שקלים, הראשון הוא פרשת שקלים, הוא כותב, והשנייה זה פרשת זכור, לזכור מעשה המלך, אחרי זה פרשת פור אדומו, ואחרי זה פרשת החודש. פרשת המלך, פרשת זכור, לזכור מעשה המלך, וקוירים עושו בשבת שלפני פורים. מה העניין? לסומכו למעשה המן, שהיו מזרע המלך, או כדי להקדים זכירס מחייס המולק לעשיוסו, יש לזכר המולק, לעשיוסו, כנקסיב, והיומים האלו נזכורים ונעשים. נזכורים, זוכים ונעשים. ולכן יש עניין לקיים מצווס, פרשת זכור לפני המצווה העשייה של פורים, שבת לפני כן. כתוב בשולחן ערוך, בסימן טוב ריש פה, סעיף ה, חל ראש חודש אדור הסמוך לניסן. הכוונה הוא, יש שני אדורים, יש אדור מוקדם, אדור ראשון, אדור שני לפעמים. אם יש שני אדורים, אז אדור שני, בתוך ימי שבוע, ראש חודש הוא במשך השבוע, אפילו בערב שבת, מקדימים לקרוא את פרשת שקלים, פרשת שקלים זה שבת לפני כן, לפי ראש חודש. עוד שבת בינתיים זה שבת הפסוקה, כדי שפרשת זכור בשבת הסמוך לפורים לפניה. תמיד השבת הכי סמוך לפורים, זה פרשת זכור. אפילו פורים חל ביום ראשון, אז שבת לפני כן. פורים חל ביום שישי, שבת לפני כן, זה פרשת זכור. איך מקיימים את המצווה? איך מקיימים את המצווה? אומר השולחן ערוך בסעיף זין. יש אומרים שפרשת זכור ופרשת פור אדומו חיובים לקויסום מדאורייתא. חייב פרשת זכור ופרשת פור זה דאורייתא. מה דאורייתא? אומר המשנה ברורה, זכור דכסיף, זכור איס אשר עושו. וגמרינו בגמור זוכר אפשר לזכור. מה זה קשור לקריאה? או גמרינו בגמור דהי זוכר באמירה. נו, אז אני אגיד. לא, לא מספיק. מתוי חסייף דווקא. קריאה בתוך הסייף, בתוך סייף תוירה, ולא ידעי במה שיקבע זה בליבו. יש מצווה, קריאה פרשת זכור, להגיד המילים. רגע, אני לא. הבעל קוירה, מה זה קשור אליי? אומר, אומר החופץ חיים, ועל כן צורך הקוירה לכוון להוציא כל השמים, הבעל קוירה מכוון להוציא כל הציבור עם פרשת זכור, וגם השמים צריכים לכוון לצאת, הם מכוונים לצאת שמיה כאוינה, כאילו, כאילו מה? אני השמיה קראתי את השלוש פסוקים אלו מתוך ספר תורה קדושה. זה הפרשת זכור. פרשת פור אדומו גם כן זה חידוש, זה גם דאורייתא. כותב המשנה ברורה, והבה אחרינו כוסבו שפרשת זו אינה מדאורייתא, פרשת פור יש נידון, אבל פרשת זכור בוודאי זה דאורייתא. זה דאורייתא, זאת אומרת לקרוא את הפרשה. לפי כוח אומר השולחן ערוך, בני היישובים שאלה מיניון צריכים לבוא למוקרים שיש מיניון בשבוסס הלולו, כדי לשמוע פרשס אלו שהם מדרייסה. אין לך מניין? תבוא מקום כדי
לשמוע, למה צריך מניין? אומר, היינו, אומר המשנה ברורה, אפילו יש לי, יש לי ספר תורה בבית. למה לעבור מקום? מה לא טוב? לא. אפילו יש לו ספר תורה בביתו, אלו שאין לו מניין בביתו, אין לו אסורו. ואפילו, אף על פי כן, הוא צריך ללכת. ואפילו אם נוימה, תמיניין לפשת זוכו מתרבונן בעלמה, על קופונים, איקר קריאה זוכו את הרייסה, ולכן הוא צריך לעבור במיניין. במיניין יש נידון, החופץ חיים מביא פה נידון, האם מיניין זה גם דרייסה? אסור, אם נגיד שהקריאה דרייסה, מה עם המיניין? מיניין הוא גם דרייסה? או לא? זה מעניין מאוד, הוא מביא שיש כאלו שרוצים להגיד שאפילו צריך מיניין אסור דרייסה. מה ראיה? שהגמור אומרת במסכת ברוכס, שהוא מביא את זה בשעה ציין, שרבי אליעזר שחרר עבדוי. היה חסר מיניין, והיה לו עבד כנעני. הוא שחרר את העבד כנעני למיניין. שואלת הגמור, לשחרר עבד כנעני, יש איסה דרייסה. איזה איסה יש? נו, איזה איסה? נכון? לאוילום בוהם תבוידו. אסור, יש איסה עשי. אסור לה לשחרר עבד. מה אומרת הגמור? לצורך מצווה מותר. מצווה שייני, מצווה דרבים שייני. איזה מצווה? אומר הראש על המקום, אומר הראש על המקום, איזה מצווה? פשת זוכר. שפשת זוכר זה דרייסה. פשת זוכר זה דרייסה. ולכן, היה מותר לשחרר העבר לפשת זוכר. הקושיה הוא, אפילו נגיד שעקיר בפשת זוכר דרייסה. אבל מיניין זה דרבונו. למה מותר? מה זה קשור לא אלה בהם תבוידו? יש איסה דרייסה לשחרר. המיצה זה לקרוא מיניין רק דרבונו. אז יש שרוצים להוכיח מהראש שבפשס זוכר יש אסור די רייסה. המיצה אסור די רייסה. יש כאלה רוצים להוכיח. אבל אומר שעצין זה לא מוכח. אומר שעצין זה לא מוכח. למה? שיכול להיות אפילו אסור את רבונון, אבל בכן, העניין הוא דה רייסה, ולכן מותר לשחרר. לא מוכר, אבל, מעניין מאוד באמת, שהשולחן ערוך פה לא מזכיר, על אסורו דה רייסה, אבל בשולחן ערוך, בהלכות קריאת התורה, בסימן קוף ממבוב, סעיף בייס, כותב מפורש, שפשת זוכר, ופשת פורו, הם באסורו, מדאוי רייסה, מפורש, שגם אסור דרייסה. אז מה דיברנו בינתיים? שהקריאה של פרשת זוכר זה דרייסה, ויש שיטות שאפילו אסור דרייסה. ולכן צריך לעבור במיניין לשמוע, ואם לא שמעו במיניין, אם אין לו מיניין, שיעבור מקום שיש מיניין. אומר הרמור, ואם אי אפשר להם לעבור, הוא לא יכול לעבור למיניין, מכל מוקוי, יזוהרו לקויסום בנגינוסום ובתאמה. מי שלא יכול, לכתחילה שיקרא בבית, בנגוסום ובתאמום, אם יש לו ספר תורה, עדיף לכתחילה עם ספר תורה, ואם אין לו ספר תורה אפילו בתוך חומש. אומר המשנה ברורה על המקום, מעניין מאוד, יש אומרים, יש שתי נוסחאות, יש כאלה שאומרים שצריך לקויס תמחס זיכה מולק עם צעירי, ויש אומרים שצור לקרויס זכר המולק עם סגויל. ועל כן מהנוכוין שהקוירה יקרו שניהם. לא צייס ידי שניהם. אז באמת כך נוהגים בכל תפוצת ישראל, קוראים את שניהם. ויש שתי מנהוגים בזה. יש כאלו שקוראים כל הפוסוק, כל הפוסוק, פוסק שלישי, פעם ראשון, תמחס, זכר המולק, ופעם שני, והויו בוניח, כל הפוסק, פעם שני, תמחס, זכר המולק, כך, יש כאלו שעושים ככה,
ומורון ראש ישיבה רב שטיימן אמר לו, עדיף לא לחזור כל הפסוק פעמיים. עדיף רק לחזור על המשפט. תמחה אס זיך המולק. רק את שלוש מילים אלו. ויש כאילו שאפילו עושים רק את המילה. תמחה אס זכר, זכר המולק. המילה פעמיים או אפילו שלוש מילים. בבית הכנסת דברי שיר חוזרים רק על השלוש. תמחה אס זכר המולק. פעמיים. למה לא לגמור? אומר מורן ראש ישיבה רב שטיימן, מעניין מאוד. למה? הרי מעיק הדין זה רק עניין. אם אחד שמע רק אחד מהם, הוא גם יצא. הוא גם יצא. יש הידו. ידוע יש וורט מרב חיים בריסקה, שרב חיים בריסקה אמר שהידו רק שייך בשעת הקיום המצווה. אם באמת בן אדם כבר יצא את המצווה, אחר כך הוא רוצה להוסיף הידור, לא שייך הידור, יצאת את המצווה כך. הידור רק שייך בשעס הזמן המצווה. לפי זה, לפי הסבורה, שרב חיים בריסקה אמר מורן ראש ישיבה רב שטיימן, אם אתה גומר את כל הפוסוק, אז גמרת כבר את הקריאה, יצאת. ברור שיצאת. אתה עכשיו רוצה להוסיף הידור. להוסיף הידור אחרי שגמרת את המצווה, אתה לא יכול. ולכן, עדיף באמצע, תמחה זכר המולק, או לא גמרתי את הקריאה, יש עוד חצי פוסוק, תמחה זכר המולק, תמחה זכר המולק, ממילא הוא יצא לכתחילה את שני הקריאס, זכר וזכר, יצא את שניהם. עכשיו, מה צריכים לקרוא? מה צריכים לקרוא? אז למדנו שיש חייב מן התורה ודווקא בעשור. האם החייב הזה לקרוא זה פעם מן התורה? מתי חייבים לקרוא את זה? חייבים לקרוא בשנה, שנתיים, מה הזמן? כתוב את זה, מצווה קריאה, כמה פעמים צריכים לקרוא? אז יש חינוך, וחינוך במצווה תוף רג' ג' כותב, ודי לנו בזה, לזכור העניין פעם אחת בשונו, או שתי שונים ושלוש. והנה, בכל מקום ישראל, קוראים ספר תורה בשונו אחת, או שתיים ושלוש, לכל הפחות, והנה הם יוצאים, וכך מצווה זו, עד כאן לא שנה חינוך. פעם, רבו ישראל, אנחנו יודעים שאנחנו קוראים חמישה חומשי תורה, פעם כל השנה, כל החמישה חומשי תורה. על זה אנחנו עושים שמחת תורה. לפני, בזמן הגמרא, כתוב במערובה, היו קוראים כל שבוע חצי פרשה, שליש פרשה, היו גומרים את כל חמישה חומשי תורה, פעם בשנתיים או פעם בשלוש שנים. אומר החינוך, מצד מצווס פרשה זוכר, איפה זה? בכיסא יצא. הדרייסה יוצאים בזה, פעם בשנתיים, פעם בשלוש שנים. יפה. זאת אומרת, מן התורה, אין חייב כל השנה. פעם ב, עד כדי כך שהוא מסיים, והוא כותב, ועובר על זה, ולא זוכה בליבוי וקורא בפיו מאוילום. בן אדם שכל החיים הוא לא שמע פרשה זוכר, ביטל עשה זה, וגם עובר עליו הבוא על זה. שוי? אז לפי החינוך, בן אדם שפעם אחת בחיים הוא קרא פרשה זוכר, הוא יצא מצדרייס הזה של קריס פרשה זוכר. כך כתוב בחינוך. מצד שני, מובא בשם החסם סופר, שחסם סופר כותב שלמה זה פעם בשנה, שאנחנו יודעים שבן אדם בדרך כלל הוא שוכח. עד שנה זה שיקח שיקח. איפה מצאנו שיוד ביס חוידש זה שיקח? כתוב בגמור במציע, לגבי יוש במציע למד ביס, שהווידה נשכח מן הלב,
פעם אחרי י' בייס חוידש. יש רשי פרשס וישב, כולם יודעים שלגבי שיעקב אבינו כשהוא ימואל לסנחם על יוסף, מביא שם רשי שמייס נשכח מן הלב י' בייס חוידש. ממילא אומר חסם סויף, וזה הטעם שצריכים פעם בשנה, עד תראי כך שמובא במנהוג יחסם סויפה, שבשון המוברס, שיש מהדור, מפרש זוכר אחד, על פרש זוכר הבא, 13 חודש, אוי, אז בחודש לפני כן הוא כבר שוכח, אז בשונים אלו, החסם סויפה, בפרשס כיסייצה, באלול, שקוראים פרשס כיסייצה, פרשס המולק, הוא היה מכוון, שם לצאת פרשס זוכר. חצי שנה, חצי שנה. למה? שלא יעבור יותר מ-12 חודש. כך מובא בשם החסם סויפה. גם אומרים שזה רק חומרה, זה לא מעיקר הדין, שחסם סויפה כותב במקום אחר, יש תשובה חסם סויפה. באבן העזר, חלק א', תשובה קופיוטס, שם שאלו אותו מה קורה עם 13 חודש, אז אומר חסם סויפה, חידוש עוצום, שהדרך של בן אדם זוכה, זה לא י' בייס חודש, זה שנה. בן אדם זוכה עד שנה. ולכן אומר חסם סויפה, אם חזר עשו שנה י' ג' חודש, אז בן אדם יזכור עוד חודש. לא צריכים לקרוא באמצע שנה. יזכור עוד חודש. הוא יזכור שלושה מפרש זוכר שעבר עד השנה. בקופונים רואים מה אומר חסם סויפה, מה רואים מכל זה? שהוא נקט שיש עניין פעם בשנה לצאת הדרייסה של פרש זוכר. למה? כל יסוד של זוכר זה כדי לזכור. כדי לזכור. ולכן פעם בתורה יש זוכר, לזכור. איך זוכרים? על ידי קריאת התורה. על ידי קריאת התורה. אבל מתי לא כתוב? איזה חינוך אומר פעם בכמה שנים, אפילו פעם בחיים. חסם סויפה משמע ששכיב מן התורה פעם בשנה, ששוכחים. כך משמע מחסם סויפה. מהמשנה ברורה עצמו לא משמע ככה, שהמשנה ברורה כותב פה, בתוף ריש פי היי פה, סבקוטן בייס, הוא כותב, שלו יצויה, בסבקוטן בייס, הוא כותב, מה קורה אם שכחו לקרוא פרש זוכר בשבס? אולי נעשה את זה השבס הבא, אומר שלו, אם לא קראו, עוב הזמן לא יבוטל. אם יש חייב דרייסה כל שנה, יעשו את זה שבס הבא או מחר, פעם בשנה יש חייב דרייסה. משמע גם כן, מהחופץ חיים, שהדרייסה מקיימים פעם בשנה בכמה שנים. מה שאנחנו קוראים פרש זוכר, לפני פורים, זה דרבונון, יש עניין. תקול לדרבונון, עניין, תקול לדרבונון, חיוב. חיוב על הציבור. תקול לדרבונון, משום נזכורים ונעשה, פורים זה עשייה, ויש עניין נזכור. זה ברור שהשבת זוכר, לקרוא בשבת זו, ודאי זה לא דרייסה. כל הפורים זה דרבונון, צריכים לזכור. כל הפורים זה רק דרבונון. זה ברור. אם לא היה פורים, גם יש מצווה זוכר. מתי עושים את זה? לא יודעים. אומר החינוך, עושים את זה פעם בכמה שנים. אז מדרבונון, אז אמרו לעשות את הקיום דרייסה. אבל זה נכון. אפילו מן התורה, מספיק פעם בכמה שנים, אבל כשקוראים ועושים את המצווה, הקיומיס, בוודאי יש לנו קיומיס דרייסה, בוודאי כל פעם שעושים את זה. והנה, יש לעין עוד שאלה. אז מה דיברנו? דיברנו שחייב פרש זוכר זה דרייסה, חייב עשור זה דרייסה, וגם דיברנו על הזמן של פרש זוכר. יש נידון אם מנטר מספיק פעם בכמה שנים, או פעם בשנה, על החיוב זמן, והפשטס משמע שמנטר באמת פעם בכמה שנים, ודרבונון צריכים כל שנה. אבל הקיום הוא דרייסה.
מה קורה עם נושים? נושים גם כן חייבות? נושים, נתחיל מזה. נושים חייבות לשמוע פרשת זוכר או לא? אז בחינוך כתוב שם במצווה תוף ריש ג' שנושים פטורות. למה? היות שעיקר המצווה של פרשת זוכר, מה זה פרשת? לא אוירר. בן אדם נגד המולק, להרוג המולק, ונושים לאו בנוי סמלחום איננו. אין לאו בנוי סמלחום? אם לאו בנוי סמלחום, אז ממני אין לי נן לזכור המולק. כך אומר החינוך. פעם מנחס חינוך, הוא שואל שאלה עצומה, הוא שואל, הרי כתוב בתורה זוכר, זכירס המולק, אנחנו יכולים לדרוש טעם בדקרו? הרי יש מחלוקת בגמור, מותר לדרוש טעם בדקרו, אבל בגלל טעם בדקרו לשנות, זה מצווה ססי שאין הזמן גרומה. פשטס נשים צריך להיות חייב. מה נגיד? שיות, כי זה כל הסיבה, לדרוש טעם בעצמנו, אנחנו לא דושים טעם בדקרו לפתור אישה שי לאלף. ושי לבייס, משי לבייס, שכתוב בגמור בסויטה, ממדלת דומה בייס, שגם נשים במלחמס מצווה, מלחמס מצווה גם קלו מייחופוסו, קלו מייחופוסו גם כן חייבת. אז היא כן חייבת, מלחמס מצווה היא חייבת להשתתף, לעשות משהו. אז מייחתסה שאישה, אישה פטורה, ובאמת במלחמס ידועה, שהחופץ חיים בסייף המצווס הקוצה, בסייף המצווס הקוצה, הוא כותב במצווס עשי עין ווב, יש, הוא כתב סייף המצווס לחיילים בצבא שם ברוסיה, קיצו של סייף המצווס, ומצווס עשי עין ווב, הוא כותב שיש מצווס זכיר הסמולק, ונועג בזכורים ונקייבס, אישה גם חייבת, כן? כמו הסבורה. ובמריל דיסקין גם כן, בקונטרס אחרון, אוי סקוף בייס, הוא כותב, שנשים חיוב אוי גם מלחמס מצווה, במה שייך אסלם מלחומה, כן? מצד שני, ידוע שהחזניש לא החמיר שנשים ילכו לשמוע פרשת זוכר. יש ויש, ולכן הלוך אל המייס הזה תלוי, ודאי אישה שיכולה ללכת, מה טוב, יש בהרבה מקומות, יש קריאת התורה לנושים, בית הכנסת דברי שיר, אצלנו יש פעמיים, קריאה, פרשת זוכר לנושים, לפני מנחה, אחרי מנחה, וזה מפוצץ עם מאות נשים, בלי עין הרע, קידוש השם, באות מכל הסביבה לשמוע פרשת זוכר, מאוד יפה, מי שלא יכולה, בבית חולים כמובן, ודאי, כמו החזניש, לא צריכים לבוא, ואם נראה בהמשך, שהמשנבור מביא בשם המוגן אברום, שיש כאלו שסוברים, שאם לא שמעת פרשת זוכר, בפורים עצמוי, יש לנו גם קריאת התורה ואיוב המולק. אז אפשר לכוון שם בקריאת פרשת המולק, בפורים לכוון פרשת זוכר, גם כן המולק הגיע והיה מלחומה נגד המולך, אפשר לסמוך על זה, על קריאת התורה של הפורים, לסמוך על זה בפרשת זוכר. אז דיברנו עכשיו לגבי נושים. מה למעשה? אם בן אדם מגיע המולקי, אם יש עניין להרוג, יש מצווה גם בזמן הזה להרוג, איזה המלאק, תח, להרוג אותו. יש רמב״ם. ברמב״ם בספר המצווס, במצווה קוף פי זיין, כותב הרמב״ם, אבל נויג בכל דור ודור, כל זמן שנמצא מזרע המלאק, מצווה להכריסוי. זאת אומרת, משמע מהרמב״ם, שלא צריך ציווי, ולא צריך מלך,
ולא יצריך מלחומה, כל מי שבא ליודו המולקי, כך, מי צריך להרוג אותו. מספרים, כך מספרים, על החסם סויפה, שפעם בא ליודו איזה המולקי, והוא הרג אותו, והוא סומך כדי שהוא זכה לקיים מצווה הריג את המולק. כך מספרים, כשסיפרו את זה לסטייפלה, הוא צחק, והוא אמר על זה, זה סתם מייסס, לא, זה לא, לא מתאים, לא, לא מאמין שחסם סויפה הרג המולק. מספרים על הבייס הלוי, רבי יושי בה, צריך לצד וקודש לברוכה, שפעם הוא היה בערכאות בבית משפט, in the high courts, אצל הגויים, והוא יצא לבן, יצא לבן, שאל יותר במה יש, אז הוא אמר, כשהוא עמד שם, הוא ראה כל הגויים שם, בתוכם ידוע בשם הגויין, הגויין ידע, ראה סמל על הראש של המולק. על המצח הגויין ידע, על המצח מי שייך למולק. והבייס הלוי קיבל את זה מהגויין. אמר הבייס הלוי, ראיתי שם, היה המולקי, והצטעת, רציתי, הצטערתי שלא הייתי יכול לקיים מצווס הריגס המולק. זאת אומרת, גם בזמן הזה, כמו שכתוב ברמב״ם, אם יודעים מי זה המולק, יש מצווה להרוג אותו. המלכס חינוך כותב, שהיות שהיום אין לנו את המצווה בזמן הזה, למה לא? בגלל שהשתנה. המצווה יש. רק היות שהגמור אומרת, בו סנחירב, ובלבל כל האילום, אז אנחנו לא יודעים מי זה המולק. לא יודעים, לא יודעים, אין כאן, במציאוס, לא שייך לקיים את המצווה. בעצם, המצווה יש. בגרוג, הגויין, מובא בשם הגויין, של גרמניה, זה המולק. גרמניה הוא המולק, והוא לומד שם בגמור, שם במגילה. הגמור אומרת במסכת מגילה, אומרת הגמור, יש גמורה, במגילה, דחבוב, אומרת הגמורה, אומה ינקף, לפני הקודש ברוך, ריבונו של עולם, אל תיתן לאיסוף, הראש תבס ליבוי זמומוי, אל תפק, אומרת הגמורה, דחבוב מדלב זו, גרממיה, של אדוים, של מולי הם יויצים, מחריב עם כל האוילום כולו. גמורה. זאת אומרת, הגויין, שזה גרמניה, זה גרמניה, זה המולק. וידוע היה מיניק, שרב יוסף חיים זוננפלד, רבי של ירושלים, כל פעם שהגיע המלך לירושלים, הוא היה הולך לקבל פלי המלך בלחם ויועין, כמו שכתוב בפרשת לך לך. כשהגיע המלך של גרמניה, הוא לא יצא לקבל פונף, הוא אמר, גון, הוא אומר, זה המולק, המולק. אנחנו לא מקבלים פונף. מי שזוכר, בשנת 1947, זה היה אחרי השואה, היה משפט של נירנבורג, בנירנבורג, שהביאו 10 נאצים, יומח שמום, למשפט, ופסקו מובס על 10 נאצים. וכשהוציאו העשירי, הוא צעק, "Das ist ein Purim-Spiel", שזה פורים. זה 10 נאצים, זה רמז ל-10 פלי הומון, המולקים של המולק. ומעניין מאוד, זה היה 1947, זה היה. שרגו 10 המולקים, 10 נאצים. זה היה שנת תוף שיין זין, זה היה שנת תוף שיין זין בשול שלנו. ובאמת, אם מסתכלים במגילס אסתר, בעשרת בני הומון, יש 3 אותיות קטנות.
התוף של פרשן דוסו הוא קטן, השין של פרמשתו הוא קטן, והזין של וייזוסו הוא קטן. שלוש אותיות, תוף, שין, זין. אומרים שזה רמז למשפט הזה, שבשנת תו שין זין שהרגו בתוך הסרס נאומון, יש רמז שהרגו את ה... אז אתה ימח שמום המוליקים כנגד זה. האם יש אגוס מיימיני כתוב שמצפס הריג עשה מוליק אינו נויג אלו לימויס המושיח אלו הלכס מלוכים, כותב אגוס מיימיני, אינו נויג אלו לימויס המושיח, כותב עליו הרדווז, כותב הרדווז עליו, ומייסה דשמואל זה הסתיר אלי דבורוף. הוא כותב למויסה משיח, זאת אומרת רק כל מיצס מחיס המולק, רק זמן משיח, הפטר של פשע זוכר, ששמואל הגיע. מה עם זה? רואים שבלי, בלי משיח. שמעתי פעם מהגון הצדיק, רבן ציין פלמן זה צל, הוא אמר, לא, לא קשה. למה? הכבוד של ספר התרום היה מראשונים. הוא נקט שמיצס המולק זה רק כשיש מלך. יש מלך. אז בזמן הראשונים לפי 800 שנה כבר אין מלך ישראל. מתי פעם הבא יהיה מלך? רק בזמן המשיח. אז בספר התרום הוא כותב, זה לא נגיע לנו אלא למויס המשיח כשיהיה מלך. אבל בזמן שמואל היה מלך, אז בוודאי היה מצס המולק פעם כשהיה מלך. רק היום זה לא נגיע לנו, מצס הריגס המולק, שרק על ידי מלך, ציווי של המלך, רק אז יש מצס מחיס המולק לדעס הספר התרומה. קוטן שנעשה במצווה, עכשיו הוא חי מנטר פרש זוכר. מה הוא יעשה? אז בינתיים הוא זכר, הוא שמע, כשהוא היה קטן, הוא שמע את הקריאה, בשואה בשנה שעברה. אם הוא חייב עכשיו היום, נעשה במצל, מה עם זכיר הסמוליק? אז למה זה? הוא שמע מתויר, הוא שמע בתור קוטן. אבל זה לגור כמו שהחינוך אומר, שמן התויר אין חייב קריאה כל הזמן. פעם בשנה, פעם בשנתיים, ומילא הוא יחכה עד פשע זוכר הבא שהוא במצווה, ואז הוא יקיים את המצווה של המולק. שאלו את הרצ'ובין הרוב, מה קורה? יש לי המולקי? יש לי המולקי. ואני יחבל אותו, חבולה, בזה גם כן, מקיים עם מצווס, מחייס המולק, כך שאלו את הרב מצ'ובין הרוב. על המקום, הוא אמר, יש כמורה בפסוחים, דפסה מחס, מי מיכו יבורים, כתוב יש מצווה לעשות מיכו יבורים, מי מיכו יבורים, שמנקבון בסקין. הוא שם סקין, עושה חורים בתוכו עם סקין. כך אומרת הגמורה, אומר רשי על המקום, מיכוי לא של נקיבה וחיבול, לחבל את הבשר, את היבורים, לעשות בהם חבולה. איפה מצאנו שמיכוי זה לא של חבולה, אומר רשי, כמוי תמחה אס זיכה המולק, תמחה זיכה המולק. רשי אומר מפורש, שתמחה זה חבולה, המולק. משמע, מה פצ'בין הרוב משמע? שמי שחובל במולק, הוא גם כן מקיים מיצג, אוי נשלט שבין הרוב. יש שאלה, הרי אסור לקבל גירים מהמולק. אסור, צריכים להרוג אותם. אז אם כן, הרי הגמור אומרת שבני בונוב של הומון לא עומדו תוירה בבני ברק. התגיירו, איך זה? התשובה לכתחילה באמת, אומר אם בברוכה, בסיפי אם בברוכה, בעומד קוף חובוב, לכתחילה באמת לא מגיירים אותם,
לא מגיירים, אבל אם קיבלו אותם, הגייר ישראל, עכשיו הם כבר לא המלאקים, עכשיו גייר שנסגעיה, כקודם שלא לדומי, כן? עכשיו הוא לא המלאקי, במילה אין חיר, הפוך, עכשיו הוא כבר יהודי, מצווה לקרב אותו. האם מי שמגייר המולק, האם הוא מקיים בזה תמחזיך המולק אולי? הוא מוחק, הוא עושה אותו, אוי זה המולקי. שאלו את מורון ראשי ורב שטיימן, אז הוא אמר, כתוב, ויחלויש יהושע את המולק לפי חורף. משמע, מיצס מחיס המולק זה רק לרוק. לגייר אתה, הוא לא נמצא. אבל תמחי המחיה, המיצה של מחיה את המולק, זה רק על ידי הריגה. השם יעזור, דיברנו היום על הרבה עניונים של מיצס פרשת זוכר, ונזכה, זה הכל רמז, שנזכה למחוק את היצהור שבשכנו, ובזכות שאנחנו נעשה מקיים את המצווה בשלימוס, אז כל הלוימת כאילו מקיים, נזכה להמשיך לקיים כל המצווה ברחמים וברוצן.